אז מה קורה חברים? כאן יוניון בעוד סרטון חדש. היום נשחק בטלנים בכלא. משחק מאוד קצר וכיפי, תזרמו איתי, יהיה כיף. קבל ביתה, קבל, בואו נראה אותך מה זה. פום צ'קלקלקה, פום. ברשקי בדי דום, יס. טוב, די מקרן. זוז מפה. מי אתה חושב שאתה? מי אתם חושבים שאתם? מי אתה חושב שאתה? רעניני!